נמלים הן מטרד רציני. מנצחים את הנמלים. טופ ג'ל, פיתיון ג'ל להדברת נמלים. רימי, תכשירים מבית טוב. הנמלים עובדות כגוף אחד הנשלט על ידי מוח אחד, המלכה. המלכה שולטת בנחיל הנמלים והן דואגות לאגור עבור האוכל. במידה ולא נדביר את הקן, המלכה תמשיך להטיל ביצים והנמלים תמיד יחזרו. אך אם נגיע למלכה עמוק בתוך הקן, ינוטרל הנחיל והמטרד ייפסק. טופ ג'ל מגיע בתצורת מזרק נוח וקל לשימוש גם עבור מי שאינו מקצועי. מחופפים את הפייה ושוברים את המכסה. מניחים את הפיתיון באזורים בהם נראות הנמלים. וסוגרים את הפייה לשימוש חוזר. הנמלים הפועלות ייקחו את הפיתיון לקן, שם הוא יגיע עד למלכה. טופ ג'ל הינו בין חומרי ההדברה היחידים המדבירים את רוב סוגי הנמלים. ידידותי לסביבה, חסר ריח לחלוטין. קל לשימוש ללא צורך בפינוי, ניתן להישאר בבית בזמן הטיפול. טופ ג'ל, פיתיון ג'ל יעיל ומוכח להדברת נמלים. רימי, תכשירים מבית טוב.